הבוקר הזה אני נמצא כאן ליד כלא רמון וכלא נפחא. לכאורה יש אוטובוס, כרגע משפחות של מחבלים מבית לחם. ראינו למעלה להגיד להם מה אנחנו חושבים על החלאות שהם קוראים להם משפחה. אנחנו נמתין כאן בסבלנות עד שיגיעו משפחות המרצחים מעזה. כשהם יגיעו לכאן אנחנו נעצור בדיוק כמו שעצרנו את האוטובוס הזה. אנחנו נתעמת איתם, אנחנו נגיד להם בפרצוף בדיוק מה שאנחנו חושבים עליהם. אנחנו לא עשויים מסוכר, הגשם הזה לא מפריע לנו. אנחנו כן יודעים שיש לנו בנים שנמצאים מעבר לגבול, שמוחזקים בידי ארגון טרור. ורה מנגיסטו, אזרח ישראלי, לוקה בנפשו שחצה את הגבול. אורון שאול והדר גולדין, גיבורי ישראל שבמלחמה. אני אומר לכם שבמציאות הזאת אנחנו לא נאפשר לחילות האלה להמשיך להתנהג כמו שהם מתנהגים על הגב שלנו. האוטובוס לא ירתיע אותנו, המחבלים לא ירתיעו אותנו, שום דבר לא ירתיע אותנו. אני מודיע לכם שגם להם אמרתי שאומנם הם לא מחזיקים בבנים שלנו, אבל הם מנסים להחזיק אותנו בביצים. הם הבינו, גם החילות כאן על האוטובוס, התולעים הקטנות האלה הבינו, שבכוח הם לא ישיגו שום דבר. שאם הם לא ישנו את האסטרטגיה ויבינו שהם צריכים להיות איתנו כאן בטוב, הם לא יזכו לראות את האדמה הזאת. הסבלים שנמצאים בפנים יזכו לראות אותם מקרוב עמוק מבפנים. בינתיים אנחנו נמתין לאוטובוס הבא, המשפחות מעזה. אני מקווה שתמשיכו לעקוב. אנחנו לא נכנע. הצעת החוק שהוגשה אתמול, שתמנע את ביקורי המחבלים, נדחתה בינתיים בשבוע. המאבקים האלה והמאמצים האלה ימשיכו עד אשר אנחנו נמנע את ביקורי המחבלים. שום דבר לא יעצור. גם להם לא מגיע לזכות לראות את החילות בפנים, גם להם לא מגיע להיות בפנים, אבל אנחנו באנו לפה במטרה, אנחנו נגשים את המטרה הזאת. תקשיבו, תמשיכו לעקוב את השידור החי הבא. אני מקווה מאוד שבעזרת המאבק שלנו נציף את הנושא, נזכה לראות את בנינו בחזרה פה, בפחי האשפה שנמצאים פה באוטובוס, יזכו להבין שבכוח הם לא ישיגו פה שום דבר. אבל צריך איזשהו הבדל, לא? בינם לבינינו. אין שום הבדל בינם. אלה נבלה ואלה טרפה. אלה משפחותיהם שפכו דם, והשניים משפחותיהם שפכו דם. אנחנו אמנם באנו לעצור את הביקורים, מקבלים כסף בתמורה, מקבלים תהילה. משפחות שלהם באים לפה בשביל איזה קוויקי להמשיך את השושלת צריכה לייצר. לא מגיע אליהם להביא לילדים, לא מגיע אליהם להתרבות, לא מגיע אליהם לזכות את יקיריהם, כי אנחנו לא זוכים לראות את יקירינו. לכן אני נמצא פה, יחד עם אחרים, קיבלתי חיזוק גם. מפלגת העבודה, מזכ"ל מפלגת העבודה נמצא בדרך לכאן, כי בהקשר הזה, באמת, באמת, שהמטרה המשותפת היא משותפת לכולנו. הביטחון, הגאווה הלאומית, האחדות, הערבות ההדדית, סתימת הפיות לחיות האדם, שאלה שלחו, הם רואים בהם משפחה, אנחנו רואים בהם לא יותר מאשר מה אתה מבקש? מה אתה מבקש? שואל אותי מה אני מבקש? שואל אותי מה אני מבקש? אני מבקש דבר אחד, שמדינת ישראל לא תאפשר למי שיצא לשפוט נם, למי שמנסה לחסל אותנו בכוח, להמשיך לחיות פה בבית מלון של 5 מיליון. אנחנו היום אמנם נצליח רק לקצר את הביקור, ובמקרה הטוב אולי יהיה להם זמן לחפוש, אבל בלונג אני מבטיח שאנחנו נבטל את הביקורים האלה. המשימה הזאת היא משימה של ממשלת ישראל, של העומד בראשם. שר לביטחון פנים כבר נתן את תמיכתו להצעת...